ילדים יקרים, בוקר טוב, מזל טוב לינון. כל ילד יקבל כובע לבן. הנה אתם רואים, יש פה שקיות עם כל הציוד. כל ילד יקבל כובע לבן חלק. למה אני בעצם מסבירה לכם? זה המתנה, אתם תכינו לעצמכם את המתנה. כאן יש את כל חומרי היצירה. אני בכוונה מסבירה, יש פה טושים שהם טושים מיוחדים לבגדים. שימו לב, אי אפשר להשתמש בטושים שלכם מהבית, כי הם יהרסו את הכובע. יש פה המון שבלונות של אותיות שאפשר לכתוב את השמות שלכם, חרוזים וכל מיני דברים כאלה. הנה חרוזים אפילו בצורה של כדורי טניס יש פה, והמון דבק חם. אני בעצם עכשיו רוצה רגע להסביר משהו. יש דברים שתוכלו בעזרת הטושים לצייר ולצבוע, ויש דברים שתצטרכו להדביק בעזרת דבק חם. שימו לב, יש פה חיתוכיות כאלה, שהן נקראות חיתוכי סול דביק. לא מורידים להם את הדבק, מדביקים אותם בעזרת דבק חם. ילד שיוריד להם את הדבק וינסה להדביק אותו בעזרת דבק חם, זה פשוט לא ידבק ויקרה. יש לכם פה רצועות, חוטים, כל מיני דברים כאלה שאפשר לעשות מהם, אפילו השחלת חרוזים. הנה מצאתי גם את הכדורי טניס, אתם רואים? בקיצור, וכל ילד בסוף יקבל שקית צלופן ויוכל לארוז לעצמו את הכובע. תהנו ויום הולדת שמח.